אין כמו הרגשה אחרי אימון. אני רוצה לדבר איתכם על כמה להתאמן והאם נוסיף אימונים. קודם כל התשובה היא תלוי למי, כמה, למה. מי שמתאמן מתחיל, כלומר לא אחד שמתאמן קבוע. מי שהתחיל להתאמן בחודשים האחרונים, אפילו בחצי שנה האחרונה, שלושה אימונים בשבוע זה די והותר, אבל תזכרו לעבוד לפי תוכנית. מי שמתאמן ותיק כבר כמה שנים ו... הגוף שלו מאומן ויש לו איש מקצוע שמייעץ לו יכול לעבור מעבר לשלושה אימונים. השורה התחתונה חבר'ה אין תשובת בית ספר אחת לכולכם אלא כל אחד בהתאם ליכולות שלו בהתאם למצב הגופני יש המון משתנים שפה משמעותיים לכן אם אתם יש לכם מוטיבציה גבוהה ואתם רוצים להשיג תוצאות תזכרו להיות זהירים כי מי שמכם יגזים ויכניס יותר משניים שלושה אימונים לשבוע יכול להיפצע, אגב גם שלושה אימונים, תלוי מה עושים בהם. מי שמתחיל מאפס ומתחיל לרוץ כל יום ארבעה חמישה קילומטר, יכול להגיע לפציעה, גם תלוי על איזה משטח אתם רצים. קיצור, יש פה המון משתנים, חבר'ה, תשמרו על עצמכם, מוטיבציה זה דבר טוב, אבל יכול להיות גם מסוכן. ואני עכשיו עם האנדורפינים ועם כל הזיעה אחרי אימון משובח, אבל גם אני נזהר, כי אני יודע שאם אני אגזים, אני אפצע. אתם רוצים לשמור על עצמכם, להתפתח, להתקדם, תעשו את זה בידיים של איש מקצוע, תתייעצו, בלי לקרוא ולהוריד כל מיני דברים מהרשת, מכל אחד, מה, אחד מהמומחים שאומרים לכם מה לעשות, זה דורש התאמה אישית. אז דיר באלכ, תבנו את עצמכם נכון, מקצועית ולא אורך זמן, אין הוקוס פוקוס בעניין הזה. ביי ביי.